ברוכים הבאים, סוגרים שבוע, עוד שבוע עבר, ווחד, איזה שבוע, לפחות עבר עליי. יהורם, כן. איך עבר עליך השבוע? עבר שבוע מצוין, אבל אני רוצה, אנחנו תמיד מתחילים עם איזשהו סיפור אישי. נכון. אבל זה לא סיפור אישי. זה, לא אישי? זה גם אישי. זה גם אישי, אבל זה צריך להיות סיפור ארץ ישראלי, לפי דעתי. קדימה. תשמע, בשבוע שעבר שמעתי את הגברת גולדין, האמא של הדר, היא דיברה באיזשהו רעיון עם אחד מן השדרנים הידועים והגדולים שלנו, החשובים שבהם. והיא אמרה לו טקסט מרטיט. היא אמרה לו, איפה אתה, אתה עם הקול היפה שלך, מה אתה עושה בשביל זה שהבן שלי נמצא עכשיו, עדיין נמצא בעזה? מה אתה עושה? ושמעתי את זה, ולא יודע, היא דיברה אליו, והייתה לי תחושה שהיא מדברת, אליי, הנה אנחנו יושבים פה עם הקולות היפים שלנו, ואנחנו לא עושים כלום. הם עוד שם, אמת. הם נמצאים בעזה, פה יש תהפוכות. והחיים ממשיכים. ויש החיים ממשיכים ומדברים על 1001 נושאים, ושני חיילים נמצאים עדיין בעזה, וחשבתי על כך, על רעיון. כל תוכנית כזאת שלנו, כל תוכנית, להזכיר שהדר גולדין ואורון שאול נמצאים עדיין בעזה. עדיין בעזה, ועדיין לא הובאו לקבר ישראל. כל שבוע לחזור על זה. יאללה. לזכור ולהזכיר. מסורת בתוכנית שלנו, ואולי בעוד תוכנית אחרות, אם ירצו, ייקחו את זה. אנחנו מתחילים כל תוכנית עם המשפט הזה. בלי נדר. העניין הוא לא התוכניות, עודד. העניין הוא לא התוכניות. התוכניות, אתה יודע, אנחנו עם הקולות היפים שלנו. אבל זה שהקולות האלה יעלו למקומות שכן יכולים לעשות משהו. שכן יכולים להביא אותם ארצה לקבר ישראל. אורון שאול והדר גולדין, הביתה. התקבל, מה שנקרא, התקבל. אני גם עברתי משהו קטן אישי השבוע, לא קשור לכל ההמולה שהייתה סביבנו. בני עלה לתורה, בר מצווה, בית כנסת, צנוע, מעט אנשים, אולי בגלל שזה היה כל כך אינטימי, זה היה כל כך מרגש. ותמיד אומרים שההורים הם מחנכים את הילדים, הם הולכים איתם, הם מובילים אותם, אני מקווה שאני מחנך את הילד, אני לא יודע אם אולי אשתי יותר, אני לא יודע כמה זכות יש לי להגיד את המשפט הזו, הזה. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך, שביום הזה שהוא עלה לתורה, במידות שלו, בביישנות שלו, בצניות שלו, שהוא קרא בתורה, שהוא אמר את הדרשה שלו, הוא סיפר על התורה, על המשפחה שלו, הרגשתי שהוא מחנך אותי, שהוא מחנך אותנו, שהוא בעצם נתן לנו, אולי אפילו הרבה יותר ממה שאנחנו נתנו לו. זה היה רגע מאוד מכונן, שכמה שהתכוננתי אליו, היה בלתי מצופה. ואתה פעם סיפרת לי. מזל טוב לך, יקרי. תודה רבה, יקרי. שהילדים הם... הילדים, אנחנו לא מדברים לא עכשיו, אנחנו מדברים על עד 120. 120. הילדים הם הרגליים. הם הרגליים של ההורים. זאת אומרת, ככל שתשכיל לחנך את הילד, ולתת לו תעצומות נפש וידע, ומוסריות, אז הרגליים האלה ילכו בשבילך. זה אתה שממשיך ללכת. אז תשמע, לפי מה שראיתי בבר מצווה, כנראה שהרגליים שלנו עכשיו הולכים להיות שריריות וחזקות. בוא נתחיל עם האייטם הראשון, בבקשה. אני חושב שכל התצפיות, כל הבדיקות, כל מה שעשינו לאורך החודשים האחרונים, הוכיח באופן חד-חד ערכי שבתי הספר אינם מקור הדבקה, ולמעשה מראה של סביבתם. אין הבדל בין כיתה שלומדת מחוץ לבית הספר או בתוך בית הספר, כשאתה בוחן את התחלואה, הראיה הכי טובה זה שבזמן הסגר התחלנו עם 21,000 מאומתים, ועלינו ל-30,000 מאומתים תוך כדי הסגר, ושמחתי ירדנו עכשיו מחדש, אחרי חודש, לאותו מספר שהתחלנו. ואתה בידיעות אחרונות נותן לעצמך ציון 90 לטיפול במגפה, בטיפול במערכת החינוך בזמן המגפה, זה לא קצת יומרני? אני חושב שהטיפול שלנו הוא טיפול מאוד איכותי, מאוד רציני. 90 למשרד החינוך, לשר החינוך. אני אומר לך, אני מרחם על האנשים האלה שעומדים בפרונט. וזה הם, זה השרים, זה שר הבריאות, זה שר החינוך, זה כל האנשים שעומדים בפרונט. אני שמעתי אותו היום מתראיין בבוקר. ואמרו לו, אבל אתה אמרת, אבל אתה הבטחת. תשמע, אתה יודע, זה מין נגיף שאף אחד לא יודע שום דבר. תאר לך עצמך, מפקד צבאי
שעומד אל מול, אתה יודע, איזושהי מלחמה גדולה, והוא יודע בדיוק מי לפניו. אבל פתאום באים לו מצד ימין חיילים של האויב, ומצד שמאל חיילים של האויב, ומאחוריו חיילים של האויב, ומלמעלה חיילים של האויב, ועכשיו אומרים לו, אתה הרי אמרת, נכון, אני אמרתי, אבל אני לא ידעתי שיבואו לי מצד ימין, אני לא ידעתי שיבואו מצד שמאל. מה שהם עושים זה, אתה יודע, יש את הביטוי, הם הולכים בין הטיפות, הם הולכים בין המוטציות, הם לא יודעים. הם לא יודעים. זאת אומרת, הוא אמר, נכון, הוא אמר, אבל הוא אמר כשעוד לא היה הנגיף האפריקאי. הבריטי. הבריטי, האוסטרלי, אני מזה ההוא מניקרגואה. הוא לא ידע, הוא לא יודע, הם לא יודעים. ואז הם אומרים דברים, עכשיו והם באמת הולכים, לכן 90, 100 אני נותן לו, בשביל אומץ הלב, לבוא ולענות לכל מיני כאב, אבל אתה אמרת, כל מיני פרשנים, כל מיני קריינים, קריינים שאומרים, אתה, אבל אתה הבטחת, מה אני הבטחתי? איך אני יכול להבטיח? איך אני יכול? אני לא יודע. אני לא יודע. אבל הוא לא אומר שהוא לא יודע. אז מה הוא יגיד? אבל יש פה בלבול במערכת החינוך. נכון. הוא צריך לתת תשובות, אנשים, אני בתור אבא, להרבה ילדים, לא יודע אמיתי מה קורה מחר, היום, עכשיו. אז אני אסביר לך. כי אין מישהו אמיץ. שיש בו הכוח והנחרצות לבוא ולומר, אני סוגר הכל. אני פותח הכל. אני לוקח את האחריות. אין. אז מה הם עושים? אז אמרתי לך, בין המוטציות. אז לא פותחים את כל בתי הספר, אבל פותחים את כיתות א' ד' בשעות 7-9. ואת כיתות ה' ב' בשעות 4-6. אז זה ככה, ואז זה לא 90, 100 אני נותן לו בשביל ההתנהלות הזאת. אין, לא יודעים. אתה יודע... העולם לא יודע. אני חושב שאם אפשר להראות את התוהו שיש בעולם ובארץ, הגרעין שלו, הם רוצים להבין מה זה תוהו, מה זה כאוס, זה כרגע במשרד החינוך. כרגע... למה במשרד החינוך? למה לא בכל המקומות? למה לא בכל... אני אגיד לך למה, כי פה... למה? כי פה... כי אתה יודע שאנחנו יודעים עכשיו, אמרת, עסקים סגורים, אז אני יודע שזה סגור. מה קורה במשרד הבריאות? בריאות. תקשיב, תקשיב למומחים, תראה אותם בטלוויזיה, תראה אותם. הקומה עלתה, הקומה ירדה, זה כזה, אז הוא שואל, הוא שואל אותו, אבל מה? אבל אמרתם, אמרנו. הכל גרפים. אבל אמרנו, נכון, אבל עכשיו זה עולה, נכון, כי באה המוטציה, משם, לא ידענו, אנחנו לא יודעים. אז אולי מישהו צריך לבוא להגיד, שמה? אנחנו לא יודעים. אני, חבר'ה, תדעו לכם, אנחנו כרגע לא יודעים, זה חורבן עצום, יש פה איזה משהו, בוא נגיד. אנחנו לא יודעים, כשאתה כתובת, וכשאתה מנהיג, וכשאתה מחוקק, וכשאתה עומד בראש כל המערכות, אתה לא יכול. אז הם הולכים ככה, ניסוי, תהייה, בודקים קצת, רואים, רגע, זה עזר, זה עזר עד פה, אוקיי, מתקדמים. לא, זה לא עזר, הולכים אחורה. אבל מי מסכן, מקבלי החלטות או התלמידים? מי מסכן? מי סובל? אתה מרחם על גלנט, אוקיי, מה עם הילדים שלנו שאלה מושג? כולם. עוד דקה, מה הם עושים? כולם. ישלחו אותם לבית הספר, את כולם. פתאום תעלה העקומה והם ידביקו המוני אנשים. מי ייקח על עצמו את האחריות להגיד, אוקיי, לסגור, לסגור הכל? מי זה יהיה האיש שיאמר על אחריותי? אף אחד. אף אחד, כי אף אחד לא יכול לקחת על אחריותו, כי אף אחד לא יודע כלום. אבל בינתיים באמת, אני לא יודע, אמיתי, לא בטיחה, אם הילדים שלי מחר או ביום ראשון הולכים לבית ספר, ואיפה, ומתי, ומי הולך ומי לא הולך, איזה כיתות ואיזה שעות, אני יכול... לא יודעים. לא שר החינוך, אתה. כן. אתה היום מופקד על מערכת החינוך, אתה. יש לך נתונים שאומרים לך, כך וכך זה יקרה, כך וכך ידבקו, אתה פותח היום הכל... אתה. אני חושב שאני לא פותח וסוגר הכל, כי הכאוס הזה הוא יותר גרוע מהכל. לא, אתה היית אומר, בואו ננסה, נפתח קצת, נראה מה קורה, ואז נתקדם. אבל זה לא קצת, זה בעיר כזאת ירוקה, כן. נכון. בכתומה אולי, בצהוב, רק א' עד ד', תבין, זה צריך להיות, אני צריך להיות גאון, משל לדעת אם אני הולך לבית ספר היום. זאת בדיוק הגדרתו, או הגדרת הידע שלנו, וההכרה שלנו את הנגיף, מה שאמרת. מה שתיארת עכשיו, זה לא מה שקורה בארץ, אלא איך הנגיף הזה מתנהג איתנו. מה לעשות? טוב, אתה ידיך גדולים, אתה לא חווה את הצרות. לא, ולכן אני נותן לו 100 בזה שהוא מוכן לעמוד, ולהגיד, נכון, אמרתי, אבל אני לא ידעתי, נכון, אמרתי, להיות, אתה יודע, לקבל את כל הבליסטראות בפרצוף, כן? 100 נתתי לו, כך 100. אם אתה את 100, אני האחרון שיחלוק אותך. קדימה, לקטע הבא. להגיד ש... אין תופעת
ADE בחיסוני קורונה עכשוויים, זה חוכה והתלולה. אף אחד לא בדק את זה לאורך זמן, לא על קופים ולא על בני אדם. הניסוי קורה עכשיו, עכשיו כל מי שקיבל את החיסון עכשיו, הוא בעצם שפה ניסיונות, והוא משרת את חברת פייזר בעיקר, שבשבילה זה ממש ללקק את האצבעות, שכל כך הרבה אנשים לוקחים חיסון, שהוא לא אושר. בכבוד. תשמע, אני מכבד. אני מכבד כל אחד שמתחסן, מכבד כל אחד שלא רוצה להתחסן. בסדר? הפתעתי אותך? אני מחסן, אני, עכשיו מה? רק אני מבקש שישימו להם פה שלט, אלה שלא מתחסנים. פה, אות, פה. לא התחסנתי, תיזהר. זהו, זה הכל. מפני ש... ממה זה בא? זה בא מאותו חוק של חוק זכויות אדם, שמקנה לך, מקנה לך ריבונות על גופך. ריבונות על גופך. זאת אומרת, אף אחד זר לא יכול להכניס חומרים לגוף שלך, או לגעת בגוף שלך, או לפגוע בגוף שלך, כי זה חלק מזכויות האדם, שאתה הריבון על גופך. בסדר? אבל לא לקחו בחשבון, מנסחי החוק, לא לקחו בחשבון מגפה. שאם אתה, זאת אומרת, שאתה חלק מציבור, אתה לא לבד במגפה. כשאתה לבד, ואתה ריבון לגופך, אתה מחליט, זה מה שאני רוצה שייכנס לגוף שלי, או ככה אני רוצה להתנהג עם הגוף שלי. אבל כשיש מגפה, זה שאתה לא מתחסן, אתה חלק מציבור. זאת אומרת, הזכות שאתה לוקח לעצמך על גופך, שבה אתה רוצה לחיות, הורגת אותי. אז זאת אומרת, אתה חלק מציבור שלם. ולכן אני אומר, הסיפור הזה של אלה שלא מתחסנים, בסדר, אל תתחסן, שב בבית. אל תצא מן הבית עד שתיגמר המגפה. אם יצאת החוצה, אתה רוצח. אתה פשוט רוצח. אתה יוצא למכולת עם הזכות הזאת על גופך, ובזכות הזאת פשוט הרגת כמה אנשים בדרך. לכן זה לא מקובל. החוק הזה שמדבר, חוק זכויות האדם, שמדבר על ריבונותו של האדם על גופו, לא חל בשום אופן כשיש מגפה, שאז אתה הופך להיות חלק מציבור גדול, ואותה ריבונות שלך על גופך היא חלק מהריבונות של הציבור על חייו שלו. זהו, ולכן אני אומר, אלה שלא מתחסנים היום, חוטאים חטא גדול לסביבתם, לארצם, לחבריהם, לידידיהם, למשפחותיהם, חוטאים חטא גדול. זהו. לפני שהבנתי, אדם שמתחסן, הוא עדיין יכול להעביר את המחלה, כך שהוא ממשיך לחטוא גם אחרי שהוא התחסן. כן, אבל אם הוא מעביר אותה, הנתונים, המימדים, המימדים הם אחרים. אנחנו צריכים להאמין שכך. צריכים להאמין שכך. הרי אתה התחסנת, אתה הולך עם מסכה, נכון? כן, אני אומר, אבל אתה עדיין יכול להעביר את המחלה. אני רוצה לסמוך על משרד הבריאות, על כל רופאיו, על כל מדעניו, על כל יד עניו. רוצה לסמוך עליהם שברגע שזה עבר גם את המערכת האמריקאית, זה לא, אתה יודע, זה לא סתם. זה אנשים שיודעים מה שהם עושים, זה אנשים שהחליטו מה שהחליטו, ואני רוצה לסמוך על זה, כי אחרת אנה אני בא. מסכים, אבל מסכים איתך אנשים שיודעים מה שהם עושים, אין ספק, הרופאים יודעים הרבה מאוד, לא יודעים הכל, הם יודעים הרבה הרבה מאוד. אנחנו מגלים גם רופאים, בלניאדו למשל שראיתי, שלא מתחסנים. רופאים, לא רבנים. רופאים שלא מתחסנים. אני לא אומר, דיברנו על הכאוס רגע מקודם, ואני הסכמתי איתך, במערכת החינוך, אני חוזר לפה, יש תוהו, יש כאוס, יש כאוס של אי-וודאות בכל התחומים. אי אפשר לבקש שזה יעבור רק בחינוך ובביטחון, זה מגיע גם לעניין החיסונים. ובשל הכאוס הגדול הזה, שהוא כל כך גדול, זה לגיטימי. לא. שבבלבול הזה, אנשים לא ידעו. ואז זה בסדר שישאלו שאלות, ויהיה בלגן. ודווקא מה שקורה עכשיו, מתוך הכאוס, יש יותר עברה, כי אתה לא יכול, אין כפייה ברוחניות, אין כפייה בחיסונים, אין כפייה במשהו לגוף. לכן, אתה לא רוצה שאנשים יקחו חיסונים בכפייה. אז טוב שהבלגן הזה, כמה שלא נעים, הוא עושה צרות. כמה שצריך. עוד 1,000 פעמים. כדי שאנשים יבואו ויתחסנו ברצון, ולא ב...
כוח. להסביר אתה יכול לאנשים שהעניין של לא להתחסן הוא, הוא, הוא לא אידיאולוגי אצלם. אין, כי הם לא משוכנעים, אין פה אידיאולוגיה. הם לא משוכנעים בטיב החיסון. יש פה אי ודאות. אבל יש אנשים, אידיאולוגיה אוקיי, שאומרת אז... לגוף שלי לא ייכנס שום דבר שהוא זר בצד, לגוף. שים בצד. הגוף שלי מרפא את עצמו ושום דבר זר לא ייכנס אליו. את אלה לא ישכנע גם, אני לא יודע מי, גדול רופאי העולם, לא ישכנע. בסדר. על אלה אני מדבר. אתה לא רוצה, הבנתי אותך, זה אידיאולוגי, שב בבית. שב בבית, אל תצא מן הבית. אם אתה יוצא, תשים פה שלט גדול על המצח. זה יוכל לרעה. לא חוסנתי, תיזהר ממני, אני הורג אנשים. אפשר גם לעשות בדיקות כל יום. לבדוק בדיקה. אפשר גם. בדיקה, לעשות, ללכת לבדיקה. הנה, יש לי, באתי משיעור כל יום 20 שעות, כמו שרוצים עכשיו, אני בבדיקה. אין לי קורונה. כרגע, מחר אני אבדוק שוב, אני אראה טוב. על חשבונו. בוא תשמע, אני, יש לי זה. אתה אומר על חשבונו, אני אומר לך גם כשהוא יחלה, והוא יחלה, כי הוא לא חוסן, גם אז שזה יהיה על חשבונו. לפחות זאת דרך לאלץ אותו, אתה מבין, ללכת להתחסן, כמו ששני מיליון כבר התחסנו. שני מיליון התחסנו, והוא אומר, לא, מה פתאום, אני, מה פתאום? אידיאולוגיה. עזוב אותי, נו, די, לא רוצה את ה... לא רוצה... אידיאולוגיה, אני מסכים איתך, אבל תסכים שיש כאוס. שיש בה, יש אי ודאות. מה אתה אומר? לא ידעתי, טוב שאמרת לי. אז אם אתה מסכים לזה, תבין את הבלבול. מה שייך הכאוס? מה שייך הכאוס? כי אדם לא יודע, הוא לא יודע. אתה זוכר מה היה כאן, אתה זוכר מה היה כאן לפני שהיו פה החיסונים? איזה, אמרו, מה יהיה, איך יהיו? אמרו גם, מה, יבואו איזה חמישה, אתה יודע, חמישה נסיובים יביא, מי יכול להביא הנה? מי יביא את כל הדבר? איך אפשר? זה לא יקרה. זה צריך כברת דרך. מצאו נס מהשמיים, זה יש, ופתאום כשזה בחמויות אדירות מגיע אלינו, אז פתאום יש את ה... עזוב אותי, שישבו בבית. יש גם נקודת אור. רופא אור ישראלי מצא תרופה כנראה לקורונה. אז אולי כל זה תהיה שיחה בטלה עוד כמה שבועות. אלה שלא מתחסנים גם לא ייקחו את, את התרופה בסדר, הזאת. בסדר, כי אז, זה להכניס משהו בסדר, זר אבל לגוף. זה כבר עניין של... אבל אז לא צריך, אדם שיחלה, יש לו תרופה. שהוא לא ייקח את זה. משוגעים, זה כבר עניין שלהם. לא חסר משוגעים, עזוב, נו, לא חסר. משוגעים. אייטם הבא, קדימה. אני חושב שכולם רבו נחת כבר, סבעו. כן, מהרוטציה. צריך ראש ממשלה אחד ולא... ואם נקבל מספיק קולות, ונקבל. אם יש לנו הזדמנות היסטורית, היסטורית, להקים ממשלת ימין על מלא. בן גביר לא יהיה חלק מהממשלה. בן גביר הוא עשה בלוק טכני עם, עם הציונות הדתית, הוא יהיה מן הסתם בקואליציה, כמו שהיה בזמנו בן ארי. אבל מעניין שכל אלה מדברים על זה, לא מדברים על, על כך שלפיד יקים יחד עם, עם פלגי הימין, אם ילכו איתו, עם ממשלה, עם איבא יזבק, או עם מספר 7 במפלגת העבודה, שאמרה שהיא לא קמה לצפירה ביום השואה. נו, בסדר, זה בסדר, כן? אז עם כל הכבוד, זה צביעות לשמה, ואף אחד לא קונה את זה. לא תהיה יותר רוצציה. מה? הרוטציה, לא, עניין, המילה רוטציה, כנראה, כך הוא אומר, לא יהיה יותר, כי זהו, עכשיו זה רק אחד, לא, לא פריטטי יותר. אגב, עכשיו שהוא דיבר על איבא יזבק, על זאת שהיא מספר 7, שלחו לי היום, אני מקווה שזה לא פייק. זה 6 בעבודה, לא, זו 7, אתה מדבר. 7, 6 בעבודה. וזה יודע אם זה יזבק, אבל לא חשוב. אז שהיא כל חייה, היא נולדה בכפר פורדיס, והיא כותבת באיזו שיחה כזאת שהיא ניהלה, לא מזמן שהיא הייתה משמידה את כל זיכרון. בלי להרוג, חס ושלום, לא להרוג. רק להשמיד את כל המקום הזה, כי היא לא, היא לא יכולה לשאת את האנשים ששם. זה סתם, זה שלחו לי את זה, אני מקווה, בשבילה שזה פייק. אבל קיבלתי את זה, צריך לבדוק את הדבר הזה. זה מין רעיון הזוי ואיום ונורא. על כל פנים, צריך לשנות את שיטת הבחירות, לפי דעתי. כן? צריך לשנות. יש משהו בעניין הזה של מי מתאים לראשות ממשלה, שאתה רואה בדיוק איזה מין מספר מונומנטלי, ואחר כך אתה רואה את עניין המפלגות. למה? אני אגיד לך למה. משום שאתה לומד כל הזמן, וחוזר ולומד מכך, שהמפלגה הגדולה, והעומד בראשה, המפלגות הגדולות והעומדים בראשה, הם לא חשובים. חשוב לשון המאזניים. חשוב האיש הזה בין אחוז חסימה, בין 4 מנדטים. ומעלה. ל8, ל12, הוא האיש... שיקבע הכל. שהוא קובע הכל.
זאת אומרת, זה לא יכולים, זה, איך זה, תבין, בוחרים מפלגה, המוני המונים בוחרים מפלגה אחת. 30 מנדטים. המוני המונים בוחרים, לא, המוני המונים מפלגה אחת, המונים מפלגה אחרת, שום דבר, אז מה יש לכם? יש את הארבע האלה שבסוף. עכשיו מגיע זה, האיש הזה של לשון המוסדיים. דברו איתי קודם. הוא החשוב. הוא החשוב. בלתי נתפס. במקרה הזה, לפי הנתונים שאני רואה, זה בנט. אז בנט ימליך את ראש הממשלה הבא. זה קראנו לפני כמה, בפעם הקודמת עם אביגדור ליברמן, שהוא היה אותה 5-6 מנדטים, כמו שאמרת, שעליו הכל, אבל הוא לא... והוא יצא, והוא לא עשה כלום, וקרה מה שקרה. לא השתמש בזה. אני מאוד מקווה לפחות. איתו זה כבר נגמר. אני מאוד מקווה שבנט לא יחכה, ואכן ימליך את המלך שראוי להימלך. שלא ילמד מהטעויות שלדעתי עשה אביגדור ליברמן, שקיבל את המלוכה הזאת של להמליך, ולא עשה עם זה כלום, ונכנסנו ללופ של כל מיני בחירות רבות אחר כך, שבנט באמת יקבל את הדבר הזה ויעשה את זה, ויחשוב עלינו שאנחנו לא רוצים עכשיו עוד בחירות ועוד בחירות, כי גם זה כבר מגפה, ואולי גם את זה פחות נחסוך, והוא ימליך מהר, ויציא אותנו מה... יש חיסון נגד בחירות חדש? מה אתה אומר? אבל יש גם נגדי חיסון, אז אתה תיזהר. אולי ימציאו חיסון. פרסומות, ומיד חוזרים לעוד הרבה מאוד אירועים שקרו השבוע. אל תלכו לשום מקום, כבר חוזרים. חזרתם אתם איתנו, אוי, קראו עוד הרבה דברים מהשבוע, יורם, אנחנו דיברנו רק על קמצוץ. מה קרה? אתה חי לך, אתה לא יודע, עוברים פה סערות, גם בעולם שמשפיעות פה על הארץ. ברצינות. תסתכל על האייטם הבא בבקשה. וואו. תראה. As a practical matter, the Golan is very important to Israel's security, as long as Assad is in power in Syria, as long as Iran is present, in Syria, the Assad regime itself, all of these pose a significant security threat to Israel, and as a practical matter, the control of the Golan in that situation, I think, remains of real importance to Israel's security. Legal questions are something else, and over time, if the situation were to change in Syria, that's something we look at, but we are nowhere near as that. רוחות ונשבות. אני רוצה לך משפט אחד, להזכיר לך משהו שנאמר פה על ידי לפני שבועיים, שלושה, לפני שתי תוכניות. אמרתי, ביום שדענו שטראמפ עוזב ולוקח את התיק ועוזב. ניבטת את זה. אני אמרתי לך, אנחנו עכשיו הולכים להיכנס לרגרסיה. השתמשתי במילה רגרסיה. אתה אמרת לי, תשמע, אל תגזים, רגרסיה. אז אני חוזר, למרות שאתה חושב, אולי עדיין הפוך ממני. לא. אנחנו ברגרסיה. ביחסים של ארצות הברית, ברמת הגולן, תכף גם דברו על ירושלים עוד פעם, כל ההישגים שהשגנו, הולכים עכשיו להתערער, איראן, אני אמנה לך אותם אחד, אנחנו ברגרסיה. אז אני נתפסתי במילה אחת שאמרת, שעוד מעט ידברו על ירושלים. אז ידברו. זה הסיפור, שידברו, אתה מבין? הם ידברו. בן גוריון בזמנו אמר על האום, אום שמום. עכשיו, אי אפשר להשוות. אבן, לא? אני חושב שזה לא אומר את זה, זה לא אומר את זה... בן גוריון, על האום, אום שמום. אוקיי. והאום זה לא אמריקה, זאת ידידתנו הגדולה, בכל מיני צורות, משאבים וכסף ונשק וכו' וכו'. אבל, אז תשמע, אני זוכר כל כך הרבה... כל כך הרבה נשיאים אמריקאים, כל כך הרבה קונגרסים אמריקאים, וכל מיני, זה היה טוב, וזה היה טוב מאוד, וזה היה מצוין לאחרונה, וזה היה רע שלא יכול להיות רע יותר. ושום דבר, וב-70 שנה פה, עם אמריקה שאוהבת אותנו ולא אוהבת אותנו, ואוהבת ולא אוהבת, אצלם זה, אנחנו איזשהו חלק, עמדה נאמר, עמדה דמוקרטית, במרחב הזה, במכלול המרחבי, ואצלנו זה עניין של הישרדות. אתה מבין? אצלנו הסיפור הוא הישרדות בארץ הזאת ובמקום הזה. כשאצלם אלו החלטות כאלה גלובליות, אצלנו זה היום יום, ואם אנחנו פה ואם נשאר פה, ולכן זה בכלל לא מפחיד אותי. זאת אומרת, קרבת הדרך, אתה יודע, גילי המופלג, אני זוכר באמת באמת כל מיני אמריקות,
אז עכשיו יש את האמריקה הזאת, ואתה אמרת, ידברו. עכשיו אני, הספרדי, שיאמר לך את המשפט הידוע, את אורגיזוקט, איך אומרים? ככה אומרים? שמה? אוטרגזוקט. שיגידו. תחתוך את זה בדיוק בשביל יהיה נכון, ואז הם אומרים, אוטרגזוקט, אז הוא אמר, נו, אז אמר. אז מה אם הוא אמר? אבל רגע. לא מרשים אותי, לא מרשים אותי. תסתכל על הארץ, תסתכל על הארץ, תסתכל מה קורה פה. זה שהוא אמר, יש רגרסיה או אין רגרסיה. עזוב אמר, לא אמר. פעם אמרו דברים אחרים, עד לפני חודשיים, ועכשיו הדברים משתנים. זו רגרסיה. בדיבורים. באתי שייכו במכות? לא, בדיבורים. שום דבר שמשפיע על מהלכים פה בארץ. מול איראן אין רגרסיה? רגע. מול איראן זה לא רגרסיה? רגע, אתה אמרת, ידברו על ירושלים. ראש הממשלה לא דיבר פעם אחת עם ביידן עד היום, זה לא רגרסיה? אני שואל אותך, ירושלים תפסיק להיות בירה? לא. לא תהיה, אוקיי. אנחנו נרד ברמת הגולן? לא. עכשיו... גם אז לא ירדנו. לא. אבל גם אז לא ירדנו. זאת הרגרסיה עליה אתה מדבר. אני מדבר על רגרסיה שאם טראמפ היה נבחר, תוך שעה היה טלפון לביבי נתניהו? שמה? דקה, אתה לא, מברך אותו, מדברים, נפגשים. זה לא רגרסיה, זה מערכות יחסים. אז איזה מערכות יחסים היו, ואיזה מערכות יחסים יש עכשיו? עודד מנשה, אל תדאג. אוקיי. ממרום גילי אני אומר לך, שום דבר לא יקרה לנו. שזה אתה פה, לא להרגיע אותי. אני אומר לך שאמריקה, אני מעז לומר משפט שהוא יכול להישמע לך שטותי, אבל הוא לא. אמריקה צריכה אותנו לא פחות ממה שאנחנו צריכים אותה. אין מה לדאוג. תסגור את המשפט הזה ותפנים אותו. לעבור לקורונה. טוב, אז בוא נעבור לדברים שקוראים כאן בארץ, לא קשורים לארצות הברית. בבקשה. פריצת הרכב אמש לבסיס חיל האוויר האסטרטגי שבנבטים היא חריגה. לא בכל יום מסתובב גנב רכב בדואי בין מטוסי F-35 של צה"ל. אבל פריצה לבסיסים, גניבה ושיתוף פעולה פנימי למטרת גניבת ציוד מתוך בסיסים צבאיים, הפכה למגפה של ממש בשנים האחרונות. אלפי פגזים, מאות נשקים וטילים עברו מהבונקרים של צה"ל לידיהם המפוקפקות של עולם הפשע. בדיקת ערוץ 20 העלתה מקרים של פריצות, שיתוף פעולה של גורמים המקורבים לצה"ל, ואף חיילים וקצינים שלקחו חלק בגניבת נשקים. מערב פרוע, ככה אמרו לי אנשים שמה שקורה שם, זה מערב הפרוע. תשמע, אני לא יודע מה מחריד אותי יותר, אני אגיד לך. לכן אני חלוק ביני לעצמי, ביני לביני. מה שקורה הוא, את אומרת, זה נורא. והיום שנכנסים... לבסיס צה"ל. שמעתי שזה אחד הבסיסים החשובים ביותר של המטוסים של... ממש, ממש, ממש. עכשיו, הדבר, זאת אומרת, הדבר הראשון שאני רוצה לומר, זה שידע כל אחד, ידע כל מי שנכנס אל תוך בסיס צבאי, וגונב משם נשק, או גונב כל דבר, לא יוצא משם בחיים. לא יוצא, נקודה, לא יוצא בחיים. זה חלק מן ההרתעה, זה חלק מכוחו של צה"ל, שאתה יודע, שלצבא לא נכנסים. גם אם אתה נכנס למקום אחר, זה לא בדיוק, לא צריך לתת לך מדליה. עכשיו, מצד שני, מפחידה אותי העובדה שאני יודע שגנב לא מגיע לו עונש מוות. אתה מבין? אני חלוק ביני לעצמי. זאת אומרת, אני רוצה לומר... נכנסת אל בסיס צבאי, לא יצאת בחיים. מצד שני, אני אומר, רגע, הוא נכנס לגנוב. אז מה? אז אנחנו נותנים פה איזה מין הפקר בתגובה שלנו. אני אגיד לך משהו על זה. אז אין לי תשובה נחרצת, חס ושלום, אין לי תשובה. כשאני מאבד איזה משהו יקר לי, אני נכנס לזה לכלא? אולי עונש, איבדתי איזה חפץ, איבדתי איזה משהו חשוב, יחסו עליי שאיבדתי אותו. ואני איבדתי נשק כחייל, אני נכנס לכלא. ממתי נכנסים לכלא על אדם שטעה? וואו, פספס, לא נגנב, איבד את הנשק. נו. אז כן מתאים להכניס לכלא, כמו בדברים האלה, ככה מתאים. נגיד, כן, אם אתה גונב כסף מהארנק של יורם גאון או מישהו אחר, בסדר, אפשר להרוג אותך, תיכנס לכלא. אבל אם נכנסת לגנוב נשק מצבא ההגנה לישראל, אז זה כן מוות. למה זה לא בסדר? כי זה לא גנבת כסף לאכול לחם. אתה צודק, כי על גניבה לא הורגים. נו, מה לעשות? אז זה נשמע מערב פרוע מהצד השני. נכון.
אז בוא נשאיר את זה באמצע, ונדע... אבל אין משילות, אין משילות בדרום, אתה מרגיש... לא, עזוב את המילה הזאת, תברח מהמילה הזאת, משילות. למה לא? כי שישימו שם עוד כמה שומרים, הבעיה היא, אני אגיד לך מה, שאלה ששומרים, זה לא החיילים, אני מקווה שאני לא מסתבך, אבל זה לא החיילים הקרביים, זה לא החבר'ה האלה, כשהם רואים את הגנב הזה, הבדואי, אז הם יודעים להתמודד איתו. זה חיילים, זה שינגימלים, זה כל מיני משמר של הבסיס, אתה מבין? אז ששמה, יביאו לשם פעם או פעמיים, יביאו כמה חיילים קרביים, ואז הבדואים, הגנבים, ילמדו את הלקח, בלי להרוג. בלי להרוג, רק ילמדו לקח. כן, כמה, גם איזו סתירה טובה יכולה גם לעזור במקרה הזה. כי חייבים לעצור את זה. סתירה. סתירה כן. חזקה. כן, שיבלה את המקלע שהוא גנב. ומה הוא בחר לגנוב? טוב, אנחנו נמשיך הלאה, יש לנו עוד איזה משהו, כי אני יודע ששני דברים קורים השבוע. דבר ראשון שעכשיו אנחנו בעצם בערב ראש חודש אדר. יש. זה, אין לך מושג כמה זה יש, כי זה באמת חודש של שמחה, ככה ספחות אמור להיות, חייב להיות בשמחה, חייב בחודש הזה לשמוח, בשמחה עוד להיות במחשבה, זה הכל בראש. מודה שהשבוע האחרון לא היה אצלי כל כך שמחה, אבל אני היום לפי התורה שלי חייב לשמוח, גם אם אני בוחר בכך או לא, כי זו מצווה לשמוח, זו מצווה מאוד קשה, דרך אגב, הרבה יותר קל לעשות דברים אחרים, כי לא תמיד בא לך לשמוח. אז יאללה, תשמח. זה אדר. ופרט משפטים השבוע, ומפה לראות שבני עלה לתורה בפרשת יתרו, אז דיברנו על קולות וברקים ורעמים, והקדוש ברוך הוא מדבר, והכל שכינה וזיקוקים וצ'קרות ואללה יסתור, ועכשיו בשנייה שסיימו את זה, מדברים על איך מתנהגים לעבד, ומה עושים, ונושך נשך, ואיך נותנים הלוואה, ואיך מטפלים בבעלי החיים. אתה אומר, מה, איפה הייתם? היינו בשמיים, התעסקנו ברוחניות, בסודות, עכשיו אתם תסכים איתי, מה אני נותן, איך אני נותן נשר, מה זה, איך אני עושה מעשר, צדקה, מה, אתה מדבר איתי על דברים קטנים. זה רוחניות יותר גבוהה. תן לי, תן לי, הרמתי לך. הרמתי לך. מה, זה מה שרצית להגיד? לא, אני, כן. שאנשים חושבים שאדם שהוא תורני, או שהוא כזה רב גדול, אז הוא אמור לראות כל מיני צ'קרות, הוא רואה עתידות, הוא בטח ידע מה אתה חושב, הוא יגיד לך דברים אולי על אישיותך, הוא ייתן לך כל מיני סגולות כאלה ואחרות. זה הדבר. לא. אדם גדול, זה בפרטים הקטנים, זה מפרשת משפטים. זה איך הוא מתנהג, לאח שלו, לרע שלו, איך הוא נותן צדקה, ואם הוא נתן הלוואה למישהו, איך הוא דואג, הוא לא לוקח לו ריבית חס ושלום על זה, ואיך הוא מתנהג בן אדם לחברו, איך הוא מתנהג לבעל החיים שלו בבית, איך הוא עושה את הדברים הכי קטנים בעולם, שמה הרוחניות נמדדת. אבא שלי לימד אותי, ואני זוכר, זה נורא יפה, היו דברים נפלאים שהוא לימד אותי, להקפיד לתת צדקה, הוא קרא לזה, לתת צדקה לעניים, שאני רואה יושבים בפינות הרחוב, אחד מהם, יש אפשרות סבירה שהוא המשיח. אז... גדול. נכון? זה גדול. אז תמיד תיתן. אתה לא יודע, פתאום אתה קלטה בול, זה הפייס, אתה יודע? זהו. יפה, יפה לקחתי. כן? לפני שמסיימים, כמו תמיד, אני כבר צוחק, מה יהיה בשבוע הבא? מה? מה לדעתך נדבר שבוע הבא? אתה חייב להגיד לי, אני יודע מה תגיד לי, אבל אני נותן לך לבחור לבד. מה נדבר שבוע הבא? לא, אני אחדש לך עכשיו. יאללה, קדימה. אני הולך על קו מקורי ואחר. קדימה. שונה לגמרי. קדימה. ביבי נתניהו. זה יהיה חדש. טוב, השבוע הבא אני נדבר לצערי לטעמי עדיין על עניין החיסונים ועל ה... הכרח בחיסון, או אם אפשר לקפות על אדם להתחסן או לא, שאלה שאת שאלות, עם כל הבעיות שבזה, והמגפה שבזה, אתה כבר מוכן, כי אתה חושש ובצדק, אנחנו ניפגש בשבוע הבא באותה שעה ואותו מקום, יהיו עמנו תמיד, סוגרים שבוע, 10 בלילה, לכל שבוע להתראות, סלמת כל טוב, חג שמח, נשמח, בשמחה באדר, ראש חודש טוב.